טל יהודה שריד, מר ישראל לשעבר, איש מיסטיקה וקבלה. עילוי נשמת מור רבי ורבי יעקב בן נונה, ישחק בן נונה, מורי ורבי, שלום בן חביבה, חיים בחר בן שרה, מורד בן נונה, מרדכי עזרא בן יפה, יהודית בת רשלה, תהיה נשמתה מצורה וצור החיים. אמן. אמן. אמן, כן ירצו, נאמר. טוב. היום, כמו שאתם רואים, אני יש לי את, כמו שאמרתי לכם, את הספר שאני שאפתי, השקעתי, ואנחנו מדברים ממקום של אורות עליונים, אז דברים יוצאים בשטף, לפעמים אנחנו לא מגיעים לספר, אבל זה נמצא פה. היום אז קיבלתי הערה מה לדבר איתכם, ושם השיעור היום יהיה שלום בית ופרנסה טובה. בסדר? כן. אתה בזמן הזה תעלה את הפיצה. בזמן הפרסומות. בזמן הפרסומות. תעלה את הפיצה, תראה כל מיני, יש לי כל מיני הבזקים, אבל כבר אתה יודע, מרוב שזה הרבה לכתוב, אני אומר זה הרבה להביא. יפה. אז אנחנו, מה שיצא יצא. שלום בית ופרנסה טובה. אומרת התורה, מי הוא העשיר? השמח בחלקו. לא טראמפ, ולא אלה מאבו דאבי שיש להם בארות של נפט. השמח בחלקו. מה זה עשיר? עיניים שאינם, רגליים עיניים. קודם כל זה שאתה בריא, זה כבר שמח בחלקך. עכשיו כל דבר קטן שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, זה לא מובן מאליו. כי למעשה, הוא לא חייב לנו. אבא יכול לגדל את הילדים שלו, רוצה בידו להטיב, בידו לצמצם. הוא שולט על הברז. מה זה מזל? מה פירוש המילה מזל? מילה מזל נובעת מהמלשון המילה נזל. מזל הוא כמו מים שיורדים ממקום גבוה למקום נמוך. אדם אומר, פותח את ידיך ומשביע לו כל חי רצון. הוא מצפה שהמזל יבוא מלמעלה כלפי מטה. טבעו של המים לרדת ממקום גבוה למקום נמוך. ואנחנו מצפים שאבא שבשמיים יוריד לנו אורות עליונים, יוריד לנו קדושה, יוריד לנו ברכה, יוריד לנו פרנסה. כל מלמעלה. תורה אתה בא לבעל הבית, הוא מעלה לך מ-30 שקל ל-31, עושה לך טובה, 35, אם בכלל, ממרמר אותך כמה שנים, המצב במשק. בעל הבית לא חכם. מה אתה רוצה לשלם למס הכנסה? תן לעובדים שלך לשמוח. תעלה להם, יאללה לך עוד 2,000 שקל בחודש. שלם פחות מיסים. תן לאנשים, תביא להם סעודה. יש כאן רמיזות לזוז? יש רמיזות לא, לחדר? לא, אני לא רומז. כל מה שאני אומר, זה לא עליי ולא עליכם. זה גם עליי, זאת אומרת שאני גם למד מזה. יותר ממה שאני, העשיר נותן לעני, אני מקבל, יותר ממה שהעשיר נותן לעני, אני מקבל מהעשיר. לא, סליחה. כל עוד שיהיה פה משטר קפיטליסטי. יותר ממה שהעשיר נותן לעני, אני נותן לעשיר. הווה אומר, יותר ממה שאני נותן לכם אתם נותנים לי. קודם כל אם לא הייתם באים, לא היה לי למי להעביר. ולא היינו מזרקים את הערבים, אז יש לכם זכות גדולה. אבל אין לכם הבנה בדבר הזה, כאילו, אתם מחזיקים פה לפיד של אור בתוך חושך גדול. יש לכם זכות, כי זה לא היה קורה. אם אני לא עשיתי את הדברים האלה בעבר, אני לא מאסר, אני מעביר, יש אומרים צריך לאסר את הכסף, לאסר את הידיעה שלכם, מה שלמדת מרבך, ממורך, תעביר. והם יעבירו, הרי אם לא נעביר, אם לא נעביר, אז לא יהיה לנו מסורת, לא יהיה לנו לחזק את האמונה של עם ישראל. נכון. אז אנחנו פה כולנו בסירה אחת. אין לי יותר מדי אידיוט, מה שיש לי אני מעביר, חלקם חידושים מצד עצמי, וחלקם ממה ששמעתי מרבנים גדולים, שאני מאוד מתחבר. אמרת כולנו בסירה אחת, כלומר לכל אחד יש משות קטנה יותר או גדולה יותר? לא כל אחד אין לו משות, כי אם כל אחד יקבל משות וזה חלק משהו. לא, חותרים לכיוון מסוים אבל. חותרים לכיוון מסוים, זה נשמע מעניין, כן. וואה, שלא נשרה, הפעם באמת נראה לי. רגע. חותרים, אתה איתי? כן. היקום כולו בתנועה מתמדת, בהתפשטות מתמדת. זה כבר רואים במדע. אנחנו רואים את זה בכל תחום. אם זה בתחום הטכנולוגי, יש התפשטות מתמדת. הטכנולוגיה הולכת, מתפתחת, המוח האנושי פורץ גבולות.
אתה רואה את זה גם ברוחניות. פעם עבדו פסלים. אחרי זה הולה, התקדמו, עבדו פרות, השתחוו לפרות ולכבשים. זה התקדמות, לא? היום כבר אלה... זה כמו טלפון מכזה בננה, ירד לכזה, אז עברו לפרה ולגבשה. היום כבר כולם יודעים שיש בורא לעולם. לא כולם נוח להם לעבוד אותו. אנחנו לא שאנחנו מתנסים, אנחנו גם מתחזקים, אבל... אנחנו באנו לפשט את עבודת השם בשיעור הזה לאנשים שהם פשוטי עם ישראל. אני לא מכוון לגדולי הרבנים, כי גם גדולי רבנים יכולים לתקן ולקחת מפה מילה ושם מילה. שואלים על מילה, יכול מילה שאתה לוקח מבן אדם, עצה טובה, כמו ששאלת אותי על יתרו. איך הוא זכה לפרשה? הוא נתן למשה כמה עצות טובות, זכה לפרשה, משה לא זכה לפרשה. אז מכאן תלמד, שאם אתה שופט או דן או מייעץ בעין טובה, ברוח טובה, מילה טובה, אפילו בן אדם מפרש לך חלום, סיפר לך את חלומו, ואתה חבר טוב שלו. יכול להגיד לו, תשמע, מה חלמת על כלב? יו, שחור? וואי, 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 מה שיעשו לך. אתה מבין? אתה מכניס לו במוח עכשיו מחשבה, שהמחשבה הזאת יכולה ליצור מציאות. כי האדם, על ידי המחשבה וריגושים, ופחדים וריגושים וכל מיני, אפילו שמחה ורגש, כל מיני, הוא מתחיל לייצר את העולם, את המציאות של עצמו. עוד פעם, דמה למעלה ממך, פה יש מנגנון אלוקי, זה לא פשוט. המנגנון הזה מייצר לך חיים. בידו של הקדוש ברוך הוא להיטיב איתך, לסגור ברז, לפתוח ברז, לכוון. ואז אנחנו מתנהלים בצורה הזאת. אז אנחנו רואים שהעולם בהתפשטות גם בקטע הרוחני, שכולם עובדים את השם. היום הוא 90% מהאנשים עובדים את השם, אז אחד מתחברים דרך הצלב, השני דרך מוחמד, אבל כולם עובדים לאל עליון. כולם מבינים שהעולם הוא לא כמו שאמרו המדענים, שהעולם עומד על פילים ועל צבים, כן. היום אם אתה תשמע את זה ועל זה יש פלטה שטוחה. כן. היום כבר גילו שזה כדור, הוא מרחף בחלל, ואנחנו עוד לא יודעים כמצוץ מזה, אבל יש לו כוחות שמונים אותו שהוא יתפשט, ששומרים אותו ככדור ואטמוספירה ואוזון. וכל זה הקדוש ברוך הוא שם את הכדור הזה היפה. ואז את האלקטרומגנטי שומר עליו מפני קרינה של השמש. קרינה של השמש והמרחק הוא מדויק. תאר לך עכשיו הכדור מתקדם קילומטר לכיוון השמש. מה יהיה לנו בקיץ פה? לא קילומטר, כמה מטרים אפילו, לא יודע. אז יכול להיות בעיה. אז יכול להיות בעיה. מאוד רצינית, כן. אז אנחנו רואים את ההנהגה ואת ההשגחה הגדולה של פה עולם. סגור? כן. את ההנהגה, ניתן לו להתקרב קצת. ההנהגה... השגחת השם, אומרים שהכדור הארץ, כל פעם עוברים אותו מטאוריטים מאוד גדולים, ככה. דומה הדבר שאם אתה תחצה, תרוץ באיילון, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ולא יפגע בך אותו. בשעות השיא. בשעות השיא, כך דומה הדבר איך כדור הארץ ניצל מכל פגיעות של המטאוריטים הגדולים האלה. אז יש לנו... הם נקראים אסטרואידים. מטאוריטים זה קטן, אסטרואיד זה גדול. אסטרואידים. אז יש לנו השגחה עליונה בחלל. השגחה עליונה על הארץ, מפני אויבים, מפני כל מיני אסונות טבע. הקדוש ברוך הוא שומר ומציל. אבל מעצר האדם מתפשט ורוצה לכבוש כל העולם, אם זה כסף ואדמה וזה. המלחמה הראשונה בין קין לבל זה היה על אדמה. הם רצו לחלק את הרכוש, אני אקח את כל המטלטלין, אתה תיקח כל הדברים הגבוהים, אדמה וזה וזה. ובסוף מקינה רצח קין את הבל. אז אנחנו רואים שקינה, ונעשה שיעור על קינה בנפרד, שקינה זה דבר שורש כל המחלות, שהוא גם מתפרש ככפוי טובה, ואז אתה כופר גם בשם. כפוי טובה זה הדבר שהוא... הכי אין, גרוע בעצם. הכי גרוע, שהוא מביא אותך לכל האסונות. אבל קינה בהחלט שזה תכונה שאתה מתחיל לסנוא את הסביבה, לסנוא את מי שאתה מתנהל מולו. אז אמרנו, הפרנסה מצויה אצל האדם, אנחנו מדברים כרגע על אנשים, אמרנו שעולם חסד ייבנה, כל האנשים צריכים ללכת בדרך השם, לנהוג בצורה של חסד, וככה הם מושכים מזל מלמעלה כלפי מטה, שהשם מסייע באדם. וזה עומד להם ביום, ביום צרה עומד להם המלאך שהם יצרו, שהמצווה היא בורא מלאכים, והמלאך הזה הוא משרת אותם, זה דיברנו משהו מקומי. עכשיו אנחנו מדברים על אדם נשוי. זוג שהתחתנו, עשו חופה וקידושים. הם עשו שותפות עם הקדוש ברוך הוא. ציווי של אלוקים. שותפות כמו עסק? בעצם. כמו עסק. והילדים זה פירות משותפים. מי שותף באדם? אביו ואמו והקדוש ברוך הוא. כל אחד נתן חלק.
אבא ואימא את האור ואת הגידים ואת העצמות ואת ה... והקדוש ברוך הוא נתן נשמה ולא קמימן. סוף שיוצאת הנשמה, הקדוש ברוך הוא מקפוד שלכם, יורד לאפר ותנו לי את שלי, חוזר לשם, אל האלוקים, אשר נתנה, רוח עולה למעלה. מזדקן ציוד מה שנקרא. כל אחד מזדקן ציוד. אני רוצה שהשיעור הזה אנחנו נבין, כולנו, כי זה עבודה מאוד קשה. כי מה שקרה בדור הזה, הוא הולך ומתרחק, מתרחק ומתרחק, והבית הקשר שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, יש הוראות מפורשות איך להתנהג. זה נהפך להיות היום ונורא. אנחנו אפילו לא קרובים למציאות. א', כי אין לנו זמן, כולם עובדים, כולם עסוקים, לאף אחד אין זמן, ילדים מתחצפים, אתה בעולמות שלך עם היצרים שלך, אשתך עם התשובות שלה, אין לה סבלנות, עונה לך מילים, כל אחד זורק מילה, נהיה סלט המטבוחה, אבל הפיצה נראית יותר טוב ממה שקורה פה היום. מבין? כמה כבר אנשים, 40-30-40% מתגרשים, חלקם סובלים וחלקם אתה לא יודע עליהם. כמה באמת חיים באושר ואתה יכול להגיד שיש הבנה ואידיליה ביניהם, אולי 80% מהם הם כל היום בעבודה בפרופסורה שלהם, אז הם נפגשים, אם זה רופא, רואה את אשתו פעם בשבוע. אולי בסופי שבוע וגם הוא עייף. כשהוא רמבו וזה, יש אקשן כנראה, לך תדע. אומר לך הקדוש ברוך הוא, בין איש לאישה, שכינה שורה ביניהם. זכו, שכינה שורה ביניהם. לא זכו, יש אוכלתם. מה זה זכו? במה הם זכו? בפייס? במה? ילדים, בית. לא. מה? מה זה זכו? מלשון? מלשון? זיכוך. אוקיי. כמו שמן. תראה איזה יפה שמן נראה. זך. עלים אותו כקדושה. תראה עכשיו אני מביא לך שמן. לבשל איתו, שאחרי שעשיתי פלאפל בו כולו שחור, אומר לך ככה, תגיד לי, לא רוצה את זה, נכון? גם הקדוש ברוך הוא לא רוצה את זה. הוא אומר לך, זכו, תזוכו את המידות שלכם, כל אחד צריך לעבוד על המידות שלו. אתם עכשיו מתכנסים בברית קודש, בעבודת השם צריך לעבוד ולעבוד קשה. וזו עבודה עד היום האחרון שלנו. גם בן אדם קשור ידיים ורגליים, לא יכול לדבר, לא יכול כלום, יש לו עבודת השם. הוא אומר, זכו, שכינה שורה ביניהם. מה זה שכינה? מה אתה שומע במילה שכינה? שוכן האל. שכינה. שוכן יה. איפה זה נמצא? איש, יש לו א' י' ש'. אישה, א' ש' ה'. זאת אומרת, באיש יש את ה' באישה יש את ה'. תוציא את ה', מה נשאר לנו? את ה' ואת ה', מה נשאר לנו? מה איש תוציא את ה'? אש. אש. אומר לך, אש אוכלתה. זכו, אם תקנו את המידות, שכינה שורה ביניהם, אני איתם. לא זכו, אש אוכלת אותם. מה זה אש אוכלת אותם? יש אש תוקד על המזבח תמיד. אש הקודש, שמשרתת את הקודש. אבל הקדוש ברוך הוא ברא זה כנגד זה. הוא לא מקפח אף בריאה. גם לגויים נתן חלקה. יש את משה רבנו, יש את בלעם הרשע. נכון? נכון. זה כנגד זה, שמש יש ירח, יש המים יש ארץ, תמיד ניגודים. וזה יוצר הרמוניה. והקדוש ברוך הוא לא כפוי טובה ולא עושה איפה ואיפה. מבין? אם בחוקותיי תלך, הוא אומר גם לכולם, בוא, תקבל, אתה רוצה להתגייר, בוא תתגייר. אתם, אם בחוקותיי תלך, הוא מצוותי שמור, ונתתי לכם גשמכם, אני רוצה להטיב איתך. אבל אם הבן אדם הוא לא הולך, ולא מביא את השכינה, ולא מתחבר לשם, והוא מורד, הקדוש ברוך הוא אומר לך, לך בשירות לבך, אתה במזל שלך. מה שקבעו לך ככה, אתה יודע, לא בבנה. אז אמרנו, הקדוש ברוך הוא שותף, ואנחנו צריכים לתת לו את הכבוד הראוי לו. ועכשיו אם הוא נתן לך אישה, וילדים, ובית, אוטו, צריך לדעת על זה. כל רגע, כל שנייה, אומר אדם הראשון, אילו פינו מלא שירה קיים, שפתותינו רינה כהמון גלב. ואיננו מהירות כשמש וכהדרח, והגדלנו קלות קלות כאלות, אין לנו מספיקים להודות לך. זאת אומרת, יענו, כמו כל הגלים, אפילו אם תשאיר כמו כל הגלים, אתה לא מספיק להודות לו. זה, איך אומרים, הוא סיכם לו את זה, שכל נשימה אני צריך להגיד לך תודה, אתה עושה לי כל חסד כל שנייה. הקדוש ברוך הוא עושה חסד גם עם הגויים, גם עם הרשעים, גם אדם הולך לגנוב, הוא עושה לו חסד. לכן הוא נקרא מלך עלוב. למה עלוב? אני בתור מלך, תכבד אותי כמו מלך. אבל אני צריך להניג אותך בשעה שאתה הולך לעשות מעשה כזה. מעשה הכי מתונף שאתה הולך לעשות, המחשבה הכי גרועה שאתה הולך לפגום בה,
ואני עדיין נותן לך חיים. אני בבושה, בנעלבות, כי זה כואב לי. אבל עדיין אני נותן לך חיים, כי הקדוש ברוך הוא ידו פשוטה לקבל שווים. הקדוש ברוך הוא אומר, שובו בנים שובבים וארפא אתכם. הקדוש ברוך הוא יודע. מה, הוא לא יודע שאנחנו פוגמים? הוא יודע. הקדוש ברוך הוא משתמש בענווה, בצניות בספר תורה. עד כדי כך שאת החיות הוא מכבד. שבאו החיות אל תיבת הקודש, אל תיבת נוח. אז הקדוש ברוך הוא נותן הוראות. את החיה הקדושה תעלה ככה, ואת החיה תעלה זוגות אל התיבה, ולקחת לך ככה וככה מן החיה הזאת, וזאת תעלה זוגות זוגות. נכון? זכר ונקבה. ואת החיה שאינה קדושה תעלה, אוקיי? הוא לא אומר את החיה הטמאה כדי לא להעליב אותה. מבין? אתה טמא, אתה פשוט, אתה מי אתה בכלל? אתה לא רב, מה אתה מדבר עכשיו? באיזה... מי אתה לך זכות לדבר? כלומר, לתיבה גם עלו חברים למשל? כי עלו, ברור. מי שעלה, הוא נתן, לא יודע, רוצה להגיד לך ודאי חזיר לא חזיר, סביר להניח שכן. אז הוא משתמש. מה שאני רוצה להגיד לך, שהוא משתמש בצורה דיבור לשון נקייה. אבל מצד שני, אני חושב בשמה ישראל, תראה מה הוא אומר. ולא תטורו אחרי לבבכם וחניכם אשר אתם זונים אחריהם. תראה זה משפה קשה הוא משתמש פה. כל הספר אתה משתמש נקי פה, שבתפילה הכי גרוב, במזוזות, בתפילין, זה, אתה משתמש במילה זונים אחריהם. יענו, מה אתה עושה את הבן אדם ככה? כן, שידע מאיפה הוא בא. או, דע מאין באת. אתה באת ממקום שנפלו שם ניצוצות, שהקדושה נפלה, נכנס טומאה, ואני מצפה ממך שתתקן את זה. איך תתקן את הזוהמה של הניוף, ושל הקנאה, ושל התחרות, ושל אני הורג אותו, ואני גונב לו, ואני עושק אותו, ואני... תיקון אשים... המידות, מה שנקרא, לתקן או, את ה... זה תשובה שלי. כל מהבית. יפה. אז אנחנו מתחילים... חינוך, מה שנקרא. אנחנו מתחילים מהבית. אם הבית שלי יתקין, ושלך יתקין, שלא יתקין, הילדים יראו, יעבירו הלאה, וזה יגדל. הקדוש ברוך הוא יסייע בידינו, אוקיי? אבל מאידך, אם יש אוכלי טעם ולא עשו כן, לא הלכו לפי דרכו של בורא עולם, והאש חוגגת. אתה יודע שעכשיו ביום אחד בן אדם מת, כן? הקדוש ברוך הוא רחמן, יש לו ערך אפיים, בגדול חסד. לפעמים יש לו סבלנות לחכות לבן אדם 30 שנה. הוא אומר לך, אבל אם אתה פוגם בדברים שהם קרית, בדברים שהם קריטיים, אני לא יכול לחיות עם זה. דע לך שאתה תשלם על זה. הילדים שלך ישלמו על זה, 4 דורות ישלמו על זה. אתה עכשיו משביח, אתה מראה, ברגע שאתה צועק על אשתך, אתה, אני, כן? אנחנו. הילד רע, שמע, גדל, לא מספיק שהוא יצעק על אמא שלו, הוא גם יצעק על אשתו. כל צעקה נרשמת, אלבון, כפוי טובה, היום עשתה לך שניצל, בערב צעקת עליהם. תשלום, תשלמו לו כנס. הלאה, כנס עומד תלוי באוויר. בוא נראה מי עשה תשובה. מחכים, לא עושה תשובה, מכניסים. עשה מצווה, מקזזים, במקום 1,000 שקל, יאללה, לקח 800, בכל זאת יש לך משהו טוב. הקדוש ברוך הוא מתחשבן עד המיליגרה, אלפיות של אלפיות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא תשמע טוב. אנחנו שותפים, אתה חייב לא יודע, קדושים תהיו לשם אלוקיכם כי קדוש אני. אני מכובד, כבדו אותי, אני אבא שלכם. ומה אנחנו עושים? אנחנו לא... גם אלה שמתקרבים, זה לא מספיק שבאת לתפילה. זה מה חשבת, מה התכוונת, מה הלב הרגיש. הקדוש ברוך הוא לא מסתכל על הצדיקים, יאנו, זה צדיק, יש לו צדיק, יש לו משימה קשה. אתה לוקח את אליאנה לאימון, אתה לא תיתן לו אימון של רובי. למרות שרובי כבר עבר אותי, ואני גם לא אקבל אימון של רובי, אתה מבין? אבל אנחנו מבינים מה זה ספורט, נכון? אתה תזונאי, נכון? כל, איך אמרת לי, כל מקרה לגופו. יכול מאוד להיות שתראה צדיק, ואתה תראו אותו סובל וסוחב את אבון כל העם הזה על הכתפיים שלו. יש צדיקים שנפטרים באבון העם. כי רק ככה אפשר לאזן, כי אין מי שיאזן. אומר לך, הקדוש ברוך הוא, תדע לך, שמעשיך בספר נכתבים. כל דבר, יש קופה רושמת כל סוף יום, ביום כיפור. ודיברנו, יום כיפור תולה, מיטה מחפרת, מעשים מחפרים, תשובה מחפרת. ונותן לך הקדוש ברוך הוא שאלה, למה כתוב לפניך ספרים, חיים ומתים נפתחים? כל כיפור, חיים ומתים נפתחים, למה?
הקדוש ברוך הוא דן מי שלא עונש, מי שחטא, משלם. זה שמת כבר שילם. למה צריך לפתוח את הספר שלו? בשנה, כי גם שם יש דין. מה, זהו, אין לו מצוות, זה גמר. אין קשר, אבל שם יש לו דין, שם עושה עולם הנשמות. שילם. שנה, שנתיים, 40 שנה. למה אחרי 50 שנה פותחים את הספר שלו? אם זה אבא שלך, כאילו לא הבנתי. אבא שלי, שלך, שלו, של... זה משהו מהאדם שלי. מה? זה משהו שקשור אליי. אני לא זוכר דרך אגב שעשינו לי עילוי נשמת אבא שלך. הזכרנו את השם של אבא שלך? כן? לא זוכר. מה זה קשור אליך? מה הכוונה? אם זה אבא שלי או מישהו שקרוב אליי, מה שאני עושה פה זה עוזר לו למעלה. או, אתה רואה? כמה הקדוש ברוך הוא צדיק, לדורות הולך איתך. אומר לך, זה שחטאת ושילמת, שילמת. למה צריך לפתור את הספר אמיתי? אומר לך, תדע לך. לא רק שאתה מחטיא את כל הדורות שלך, אתה אבל גם מצד שני מזכה את הנפטרים שלך. כי אבא שלך טעה. אתה ינקת. זה נקרא גן נרכש. יש גן ויש גן נרכש. אתה רכשת את אותם הדברים, גם הטובים, ואתה רכשת את אותם הדברים שהקדוש ברוך הוא לא כל כך אהב באבא שלך או באמא שלך. ינקת את זה, אתה מעביר לילדים שלך, אפילו הוספת על זה עוד קצת שמן למדורה. עם הבלבלה אתה הוספת, וגם התרחקת מאבא שבשמיים, נהיה סלט המטבוחה. הילד שלך קיבל, עוד קצת התרחק, עוד קצת הוסיף ממנו עוד יותר סלט המטבוחה. יוצא שהדורות הולכים ומתרחקים מניים דור האינטרנט ולא מעניין אותו לא בורא עולם ולא אבא ולא אמא ולא קובודורים עד כדי כפירה בתורה כולה. אז הקדוש ברוך הוא מעניש בדור הזה. אבל הוא גם מעניש לחיי נצח. עכשיו אתה צריך מיליץ אחד מן אלה, אתה צריך אנשים שיגידו עליך קדיש, אנשים שעשו לך מצוות. אז יש לך את הפירות, האילן שלך, הילדים. אם זכית וחינכת אותם לטוב, עושים קדיש, עושים שיעור תורה לעילוי הנשמות, הוא אומר שם למה, איזה יופי, עושה שיעור תורה. אז מה אם הוא לא רב? הבן שלך, של מר יעקב, זרין, בן נונה, קורא ומזמן ומדבר דברי תורה, ואתה באת וישרת ויפצת דברי תורה, והיום הוא הביא את המוצרים לפיצה, ובא והקשיב, זכות גדולה יש לנפטרים האלה. אז מוציאים אותם, אומרים להם, בוא, מהחום הזה, בוא תצננו בוג'בו במקום, ככה היה לנו מכובד. מלבישים אותם, מאדרים אותם, עם להם במושב, עם גדולי הצדיקים. אתה מבין דבר כזה שאתה מציל את אבא שלך מהכבשן? לא נתפס, נכון? לא, דבר מדהים, תשמע. אז תקשיב, אתה מציל את אבא שלך מהכבשן. עד כדי כך שתגיע לתכליל, שהוא זוכה בחיי הנצח. כאילו, אתה עזרת לו את החלק שהוא קלקל ופגם בך, את הזוהמה שהוא הטיל בך, אתה מתקן. לא. עכשיו אתה מתקן גם בשביל ילדיך. ילדיך יעבירו את זה הלאה. זה שמר הקדוש ברוך הוא, וסיפרת לבנך וזה, אתה נכון? כן, ברור. כל דור ודור, והגעת לבנך, חייב לדבר ולשבח את דבר השם. המצווה שלנו, להיות אמרנו גברים, גומלי חסדים, בישנים, רחמנים, זה בנים של השם, זה המדרגה הפנינה שלו. המטרה היא לעולם חסד ימנה. ואין מצב שאתה, תראה, האישה דעתה קלה. 10 קבין ירדו לעולם של דיבור, האישה לקחה 9. הגבר לקח 1. גבר אין לו סבלנות. אישה יכולה לדבר, דבר. אנחנו תכלס, תק, אני הולך לקנות בגדים. 2 דקות איתית על זה, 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 נוצא. אשתי יכולה לבדוק, לא, בוא נבדוק פה, בוא נבדוק שם. בוא נבדוק בחנות אחרי, אני נשברו לי הרגליים עם הפלטפוס שיהיה לי. זאת השם אלוהים, מי שרפא לי את הרגליים. גם לי פלטפוס. אחי, אין סבלנות, באמת, כל יום היו לנו יציקות, תמיד, תפקיד של הגבר, מה התפקיד של הבית, של הבית שבורא עולם אומר? בוא נראה את האורות, עכשיו נצלול פנימה. זה רק מה שאמרתי לכם זה מסביב, להבין מה המהות שבורא עולם רוצה מאיתנו. בעולם הזה, באת לתקן, לא באת להסתלבט, הרי אם באת למות, למה אתה חי? ואם באת לחיות, למה אתה מת? נכון? זה מפי הרב אמנון יצחק שמעתי את זה, זה פלא פלאים, הוא גאון. אז אתה מבין שיש לך תכלית, מעבר לאכול פיצה, לעבוד ולהתמרמר, או לתת כסף לילדים, או לשיר ירושה שיריבו עליה. מה התכלית של העולם הזה? לעשות טוב. או, לעשות טוב, נכון. ומה? לעשות טוב לאבא שבשמיים. להגיד לו, אבא, אני עכשיו בחושך. הורדת אותי פה עם נשמה, כלואה בתוך כלוב, אבל אני לא שוכח אותך.
גם שאתה תסתיר ממני את כל המילה, לא שכח אותך. וגם שנפלתי, קמתי, גם כי ישב בחושך, אדוני אור לי. כל מה שאתה צריך לעשות, זה להסתכל על התורה. מה אומר לך הקדוש ברוך הוא? משה רבנו, ומצאתי את משה רבנו, הענב באדם, בוא אני רוצה שאתה תקח את העם ישראל, תן לו את התורה. מצאתי אותך נאמן, אין הענב ממך. אז אם יש לך ענבה ודרך ארץ, אני מוכן לתת לך את התורה, תניג אותה. אני סומך עליך. מה אמר על אברהם אבינו? ומצאתי את ליבו נאמן. אני עושה איתו את הברית, כי מצאתי את ליבו נאמן. יש לו לב טוב, יש לו לב נאמן. מבין? לא, מצאתי אותו צדיק, פלל את כל התפילות, עושה את כל המצוות, לא דובר על זה. כמובן שאחרי זה הוא נתן מצוות וכל המרבה משובח, כל עוד זה בשמחה. אם אדם, כתוב, בשלום תצאו, הוא בשמחה תובילו. בשלום תצאו, הוא בשמחה תובילו. אם אין שלום ואין שמחה, שום דבר לא יכול להתקיים פה בינינו. תביא את המצווה הזאת, תביא את השבת, תביא את הסכיני גילוח, תביא את הקשרות, תביא. הרי מה כל המצוות באות? הן באות לבטל את הדינים, להמתיק. אז אם קיימת את כל הדברים האלה, את כל השס למדת, לא הגעת לתיקון מעלת המצווה של שמחה ושלום, לא עשית כלום. לא התקרבת לשם. קדושים תהיו לשם אלוקיכם, כי קדוש אני, מה אומר לך? אני נבדל מכל המידות הרעות האלה שאמרנו בבצל יש. הם גם שכבות, כן. שכבות, אבל אתה רוצה להגיע לפנימיות, לקחת את הלבלב הטוב הזה, תתחיל לעבוד על המידות שלך. אתה רוצה להיות בן אדם, בן אנוש, בן אדם, שאני אגיד, יש לי בן שאני גאה בו, שבשעה צרה אני יכול להוציא השטר לתת לך. כשאתה יוצא מהעולם, אני מזכה אותך. אתה מאמין בחיי הנצח או אתה מאמין ב-80 שנה? 80 שנה כך, עד גיל 16 אתה לא מבין כלום. מגיל 70 או 80 אתה גם זה, באמצע יש לך פה צבא, פה משכנתה, פה זה. מה אתה נהנה מחיים? פה מריבות מחלות? אולי בן אדם יש לו 10 שנים, יאנו, אני מגזים, 10 שנים טובות להגיד, תוריד שינה שליש מהיום, עבודה שליש מהיום, נשאר לו בנטו 8 שנים טובות. אם תנפה את כל המסביב, שינה, עבודה, משכנתה, בלגן, מלחמות, צבא, כל זה, יאנו שהוא יתענג בעולם הזה, זה 8 שנים, יאנו, הגזמתי. באת לעולם ל8 שנים טובות? הקדוש ברוך אומר לך, לא יש חיי נצח. לכן לנו זה קשה 80 שנה לסבול. את כל האומץ של החיים האלה. אבל לא מחבור עולם, חכה. הלכת לישון, קמת, חלמת, חלום מפחיד. מחר יש לך יום שלם, 24 שעות לפניך, יש לך את חיי הנצח לפניך. אמר הקדוש ברוך הוא, קחו עמכם דברים ושובו אליי. מה קורה רבנו? אמר הקדוש ברוך הוא אומר לך, זה רק חלום העולם הזה. העולם הזה כערף ועין, כערף ועין הוא חולף. אתה עוד לא אומר זה, אנשים מדברים שהשנים רצו, טוק, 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 מה? שנים. משבוע לשבוע, שבוע לשבוע, שבוע לשבוע, שבוע לשבוע. הקו יום ראשון, נהיהו חמישי. מבין? אז מה, בוא, בינינו, זה נראה כמו סוג של עבדות כזאת. אתה מבין? אתה חוזר, חוזר, חוזר. עכשיו באים לך ילדים, מתחילים לשגע אותך, ולך תעבוד איתם על חינוך, ולבת ספר, אין לך את הנחלה הרוגע הזה, אלא אם כן התיישבה דעתך ואתה מבין מה מעשיך פה בעולם הזה. ואתה מקבל את זכות הבחירה. השם נתן זכות בחירה לאדם. לא בחירה לבחור בשם או לא, זה פשיטה שהוא צריך לבחור בשם. השם נתן לאדם את הבחירה לדעת לקבל את הרע ואת הטוב באותה מידה. ושמחת לא רק בחגיך, והיית אך שמח לא רק בחגיך. כל יום זה שבת. אומרים, המקובלים, היום, יום, ביום ראשון, זה יום ראשון בתוך השבת. יום שני בתוך השבת. ברור, ככה זה יש מזמורים. יום שלישי, שלישי בתוך השבת. אנחנו ביום שבת, אנחנו יום ראשון ללבין. ליום שבת קודש, יום שני לשבת קודש. אתה מבין? אנחנו בשבת וינפש, השם כבר התיישב על הכיסא כבודו. עכשיו הוא רוצה עונג, הוא נשאר בעונג, כל ימי השבוע שבת הוא טרח. ישב על כיסא כבודו, ורב היה רעיני כי טוב מאוד. אבל אנחנו צריכים לכבד את זה, ולכבד את זה, אמרנו, יש שכינה, שכניה. אומר לו, אבא, בוא אליי. איפה בוא? אומר השם, ושכנתי בתוכך. אתה צריך שהגוף שלך יהיה טהור, המחשבות שלך יהיו טהורות, העשייה שלך תהיה תורה, לא תגזול, לא תעבוד על אנשים,
לא תצעק על אשתך ותשגע אותך. זה לא יהיה. זה יצר הרע. זה לא יהיה. מה זה יצר הרע? זה בורא עולם. הוא מכניס לה עכשיו. איך אני יודע? הקדוש ברוך הוא בא למשה רבנו, אומר, לך תיגל את עם ישראל. תוציא אותו מהמידות הרעות, ממצרים. מה זה מצרים? מצרים. סוגרים. מצר. לך לפרו. מי זה פרו? זה גם אתה פרו. גם אני פרו. גם הוא פרו. כולם פרו. היום בדור הזה זה לא פרו, זה פרו בריבוע. היום זה כולם חמאס, יותר חזקים. אומר לך הקדוש ברוך הוא, תשמע, נתתי לך שתי לבבות, צד הטוב וצד הרע. כל הזמן מלחמה ביניהם, בין משה לפרו. זה בגוף שלך, בוא אל פרו. למה הוא לא אומר לו, לך אל פרו. אומר לו, בוא, כי אני איתך. אני כבר שם. אני שוכן בתוכך. אם תרצה, לטוב, לחיים. לא תרצה למוות. הקדוש ברוך הוא מעריך פה. בא משה רבנו לפרו, אומר לו, שמע, אלוקים, לא נספר את הסיפור, שלח אותי, מי זה אלוקים, לך הביתה. ככה 5 פעמים. ולא משלח את עם ישראל. בא משה רבנו לקדוש ברוך הוא, אומר לו, למה הריות על העם הזה? למה אתה שלחתי, עושה מני צחוק? אני בא, אומר לו, אומר אלוהים, הוא מלך לך מפה, מענה אותם עוד יותר, עוד יותר קשה. אני כל פעם מרגיז אותו, יאללה, עוד יותר קשה. תראה מה זה יצר הרע. אין בקלות. הוא אומר לך, עכשיו תלך, אני אשחרר אותו. כי אני הכבדתי את ליבו. לפעמים, האדם אומר, הוא תבוא, יודע שהוא עושה מעשים רעים. הוא לא רוצה לעשות תשובה. דע לך, תדע לך שהקדוש ברוך הוא יכול להוריד מסך, ולגרום לך שלא יספיקו לך לעשות את התשובה. שאתה לא תבין בך שאתה צריך לעשות תשובה. שאתה תדבר, אני לא מאמין בקדוש, אני אתאיסט. זה לא כי אתה רוצה. כי הלב שלך לא היה נקי, סגר לך הקדוש ברוך הוא את המסך. מסך ברזל, אתה לא יכול להרים אותו. אני הכבדתי את ליבך. לצאת משם זה יותר קשה. אתה צריך מאמץ עליון, ואתה צריך זכות אבות, ואתה צריך שמישהו ירים אותך וינענה אותך ויתחייש בורא לעולם, תכבד אותו. ואם זה ייגע בניצוץ של הלב שלך, יכול להיות שזה יאיר, וזה לאט לאט המסך ייפתח. והשם יפתח אותו, לא אתה לא תצליח לפתוח אותו, רק השם. השם מסיר מפרו במכה החמישית את המידה של הכבדתי את ליבו, להגיד לו, עד עכשיו אני הכבדתי את ליבך. עכשיו הבנת שאני חזק? בוא נראה, בוא נמשיך את המכות. והוא הבין, אבל כל פעם הוא הבין, והקשיות עורף שלו, הפרו שבו התגבר, לא, יאללה, אני מחזיר. אומר לו, אני אשלח את עמך ולא משלח, נכון? תחל מכה עשירית. בסוף, הקדוש ברוך הוא שלח מלאכים להחריב אותו, בסוף אומר, אני ולא אחר, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני אם לא אחר, אני השם, התברך, הבאתי לו את מכת הבכורות. הקדוש ברוך הוא מגיע לשלב שדי, עד פה, עכשיו אני כבר עסק איתי. יש הנהגה, קודם כל מתחיל בשרים, בסוף מגיע לשופט עליון, נכון? בהתחלה זה מעצר, זה לא ישר בית משפט השלום. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני יצאתי אותך ממצרים, 10 אותות מופתים, פתחתי לך את הים, ואתה בוכה לי פה עכשיו על הלחם ועל המים במדבר, ואני לוקח אותך להר סיני לתת לך את התורה, עם ניסי ניסים ואתה בוכה. אני כל יום עושה לך את הניסים האלה, כל יום תתעורר. טילים עפים פה, לא קורה כלום. אז פה שם מת אחד, כן אין מה לעשות. כי גם להם צריך להזין את המחבלים ממחשבם. אבל סך הכל, עם ישראל זה פנינה של הקדוש ברוך הוא. יש טורנדו בארצות הברית, בום, עיר שלמה, 1,000,000 איש במים, ברחובות. לך תדאג להם לבתים, הם גולים, יושנים ברחובות, בקרוונים, לא יודע איפה משנים. סופת טורנדו, אוריקנים, כמה כאלה יש בשנה? כמה רוצחים, דאיש, מייש, חזבאללה, כל אלה. אתה הולך לשלטון של איראן, הפגנות, זה, מפחדים, ג'לביות. תראה מה הקדוש ברוך הוא הרים אותנו מעל הטבע. נכון, מתים פה ושם. אבל אתה, זה כבר לא קשור ל... זה קשור לשלום בית. למה זה קשור לשלום בית? כי הגענו שאדם לא מכבד את המידות בין גבר לאישה. לא מוכיר טובה לבורא עולם. לא מוכיר טובה לאשתו. מגיע להיות פרו. כן. אתה רוצה להיות פרו? לא. אתה לא רוצה. אתה רוצה להיות בן של מלך, נכון? אז עכשיו הראיתי לך את התסריט למה אתה יכול להיות פרו. אז כל פעם שאתה מתנהג, והניסיון יהיה קשה. יכול להיות שאתה תהיה צדיק, באת למטה, הנה למדתי צליין, בא אשתך השבוע מפרק לך את המוח. לא אומר לך שאתה לא תימד. יכול להיות שכן, גם אני. אבל מה זה לימוד? השאלה מה זה לימוד?
האם מעד את השבוע, או אם, יאללה, עזבי אותי, ואחרי שתי דקות בכפרה תאכלי, בוא נשב לאכול, סליחה. בדרך כלל זה כך. אז אם זה כך, אשריך. ואם הגעת למדרגה של שמחה, ובכלל אתה לא מרגיש את זה בלב, את הפגיעה, אז אין לך גאווה. מתי אדם נפגש? יש לו גאווה. ברור. עכשיו הגאווה מפעילה את הפרעה הקטן, הפרעה הקטן מפעיל את הפרעה הגדול. ואז נהרס לך כל היום. מבין? אז הלך האימון, בחדר כושר גם. אתה מכיר את זה שאתה באת ובסוף לא בא לך לתאמן? ברור. אז ככה גם לא בא לך להיות בבית, בא לך לברוח מהבית. נכון. אתה אומר, יאללה, אישה הזאת, נמאס לי ממנה. הילדים שיגעו אותי, האישה שיגע אותי, הבנק לוחץ עליי. זה המבחן. בעבודה משגעים אותי, יאללה, לא בא לי. מבין? בורא אומר לך, תשמע, תכניס אותי לחיים שלך. תכבד אותי, תקדש אותי. ולו בדבר אחד קטן, עכשיו אני לא מחכה תהיה דתי, כן? אבל ולו בדבר אחד קטן. תדבר אליי, אכלת, תגיד אבא, תודה. אתה רוצה להעמיק, תעשה ברכת המזון. תברך על מה שאכלת. כאן יצאת עם סלים מהסופר, תרים את הראש, אבא, תודה שנתת לי. זה לא מובן מאליו. ברגע שהוא רואה שאתה מדבר, עושה דברים קטנים, אתה מהיר, אתה לא מבין, אתה מהיר מה שאומר. הוא אומר לך, שנייה. אומר לך, אני מרחיב לך עוד קצת את אם הכבדתי עליך עד עכשיו, עכשיו אני נותן לך עוד קצת. ואתה נותן לו עוד קצת והוא נותן לך עוד קצת. זה כמו אופניים, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. ועד שיש תנופה, הדברים זורמים. מבין? מה העיקר שאנשים לא שומעים שבת, הם מפחדים? יש גם דבר שהם צודקים, שאם היה עוד יום אחד בשבוע לטייל וזה, זה יכול להיות יותר נחמד לזוג. בעזרת השם זה יהיה. ששבת קודש, ועוד יום ראשון נגיד שאתה יכול ללכת לתל למשפחה כאילו נסעת בשבת, ואז יש איזון. היום אין כזה איזון. היום אנחנו בעבדות, ואנחנו עובדים כמו חמורים. אמרת טהרה, תשמע, צריך להיות טהרה, ואני לא נכנס עכשיו לזה, כי אני לא במדרגה, אני לא רב, אני לא במדרגה של עטיף. אני במדרגה של השיעורים האלה, כן. כבוד, ערכים, ולפתוח פה את המסך של הלב. כל אחד יקבל את הטהרה, את הקדושה, את התורה, הקדוש ברוך הוא יגלגל לו שליח יותר טוב ממני, שיוביל אותו, אם הוא ירצה. אבל אני לא מהמטיפים, אני רק אומר לך את סיפור חיי, את מה שלמדתי, את מה שראיתי, התהפכתי עם אוטו, עשיתי תאונות, היו לי כל מיני צרות, היו לי עיקולים, יצאתי מכולם, אחי בניסי ניסים. והשגחה העליונה, וגם שלא הייתי ראוי, קיבלתי את ההשגחה הזאת. אז אני מחזיר טובה לקדוש ברוך הוא היום פה, וזה כבר 15 שנה שאני מחזיר לטובה. ויש לי מעידות, אני מנסה לתקן, אני בן אדם לכל דבר. טוב, אז זה עברנו, זה מה שרשמתי, עברנו, אישה היא עיקר הבית. אם אתה תייקר את אשתך, איך זה מתקשר לפרנסה עכשיו? אם אתה מכבד את השם, ואתה לא כפוי טובה לשם. ואם אתה מבין שמה שאתה עושה לאשתך זה למען השם. וכשאתה מדבר לאלה שלך זה למען השם. כמובן שאתה נהנה מזה, אבל זה למען השם. עכשיו שמים אותך בעבודה שלך בבית המשפט, אתה חייב לעשות את הכי טוב שלך, לא? Okay. אם אתה מחפף, יתפסו אותך באיזה מצלמה, אתה אכלת אותה. ככה בור עולם, המצלמה שלו היא על כל מקום שאתה, בכל מקום הוא נמצא. אתה יכול להתחמק ממנו? לא. הוא איתך בכל מקום, גם בתינוף הכי גדול. הוא אומר לך, עמך אנוכי בצרה. אדם הולך פוגע ממש את איש הקדוש ברוך הוא איתו. זה מצלמה 4K, זה לא סתם. זה לא 4K, זה 100K. אתה מבין? שהיא גם בודקת בשיא החושך, היא רואה. אתה לא רואה, אתה צריך ככה, היא קולטת. מה חיים לך אנוכי בצרה? תתעורר. יהיו עיניך רואות את מורך. תראה את יוסף הצדיק, עמד לי פה, להסתכל על יעקב, דיוקן של יעקב. יצא אתה צריך להסתכל על נקודה של אור, או על מישהו שמאיר לך, או על רב שעוזר לך, או על חבר שמטיף לך, או זה לך. אם תלך בחושך. עכשיו אני... בעזרת השם, אם תלך בחושך. ואתה עכשיו... רב עם אשתך, ואף אחד לא מסביר לך, אז השלמתם עוד שבוע, נכון? צלקת נהייתה לה. דרך אגב, היא זוכרת 20 שנה את הצלקת הזה, תזכיר לך את זה, כן? גם שתשלים איתה. זה לא, זה כמו על איסטר, זה כתר של עובר. עובר עוד שבוע, עוד פעם רבים, טק, עוד שריטה. אמא שלה, החזבת את אמא שלה, אמרת לאמא שלי ככה, עוד שריטה. אחי, נהיה לך לב, כולו שריטות. מה צריך לעשות? להכניס את התרופה, את האנטיביוטיקה, ויוד כה ואף כה. הכנסת את שם השם, הוא משרה, קודם כל עליך, הנהגה שאתה תהיה, תעמוד מול החיצונים, כי על האישה יש חיצונים. על האישה יש חיצונים, מה האדם הראשון שהיא חטאה,
התלבשו עליה קודם, למה? מה לעשות? כי היא יותר רגשית ואפשר יותר לעבוד עליה, וגבר אומר, לא רוצה, לא רוצה, אז הוא חכלו. עכשיו תגיד לה, בואי, זה יפה, זה פה, תשכנע אותה בכל מיני כיוונים, ודעתה יכולה להשתבש. יותר קלה דעת בעצם? כאילו... כן, אישה היא... עזוב, זה לא שעכשיו היום בדורנו נגיד, אישה יש לה מעמד, ברור שיש לה מעמד והיא חכמה, והיא יותר חזקה מגבר ויותר קדושה מגבר. אבל זה לא הנקודה. עליה, אין לי הסבר להסביר לך למה, עליה הבעל דבר תפס אותה והוא הכתיא אותה והכתיא את אדם. החטא של אדם היה שאמר, מה אתה רוצה ממני? האישה הכתיא אותי, נכון? על זה הוא נענש. הפיל עליה את האשמה. הפיל עליה את האשמה, אז קודם כל אתה לא מפיל את האשמה. עד היום מפילים את האשמה. זה עד היום, אל תפיל את האישה, את האשמה על האישה, אני מצליח לך תפיל אותה על הנחש. אוקיי. ארור הנחש הזה. אבל אנחנו לומדים, עכשיו, זה עכשיו דיברנו לגבר. מה התפקיד של האישה? הקדוש ברוך הוא אומר לה, אלישך תשוקתך והוא ימשול בך. זה לא בושה שהוא ימשול בך. אם יש לו את שם השם ולך יש את שם השם, יש לו הנהגה טובה. זה מלך טוב. יוסף היה מלך על כל מצרים, היה לוקסוס במצרים. הוא לא פרעה. אז אם יש לך בעל טוב, תגידי תודה לך בעולם שיש לי בעל כזה. אני מקשיבה לו, אני לפחות מדיינת איתו, מגיע איתו להבנות, אולי אני חולקת על דעתו. אבל מגיעים להבנה, אני מכניע את עצמי לפני, ישבנו, ראינו, ראיתי שיש לו את צדק על משהו, לא אישה שהיא מורדת, אישה יש לה רגש, פתאום היא מקשיבה לילדים, יכולה לי כוס עליך, למה דיברת על הילד ככה? אסור לך, אסור לך לצאת לפגוע, להעליב את בעלך, אסור, הוא ימשל בחורה, אסור לך לעשות את זה, זה כמו שאתה בא מעליב עכשיו את המלך, 100% את המלך. אתה תסביר לה, אתה תסביר לה שאייל אמר, אני אקח אותה, אין לי שייך, אין לי שייך, תקשיב, אם היא תכבד אותך, והיא תקשיב לך, והיא לא תצא נגדך, אני לא אומר שאתה תהיה צודק תמיד, אבל אם היא לא תצא נגדך, לא עם ההורים שלה, ולא עם הילדים שלה, אומר הרב, הרב יגאל כהן, אני חושב שצדיק גדול, אומרתי, שאם את צריכה לוותר, חס ושלום, חס ושלום, כן, יש מלחמה, לא יודע. את מי תשלחי? את הילדים או את הבעל? שולחת הילדים. הבעל שלך. זה אחד. והייתם לבשר אחד. זה כמו עכשיו אתה יושן במיטה, יש לך שמחה. קטנה, קר. כל אחד מושך לכיוון את השמחה. אם אני אמשוך, היא תהיה בקר לה. אם אתה תמשוך ליתר, נכון? מה תעשה? השמחה קטנה. מחר הקדוש ברוך הוא, תתחבקו, תהיו אחד, יהיה מקום. אתה מבין? כן. יהיה מקום. אבל אם אתה תמשוך באגו, והיא תמשוך באגו, וזה ימשוך באגו, וזה ימשוך באגו, יבוא מסמר הקטן מצד הילד. היום בדור הזה ישבתי בהרצאה, הוא אומר לך, החלק של הזוגיות הכי שנפגעת, זה בגיל ההתבגרות של הילדים, עד שהם עוזבים את הבית. זה לא צריך להיות ככה, זה מצד הטומאה. אנחנו דיברנו מתחילת השיעור על כיבוד הורים, נכון? החזקות את ההורים. ברגע שאתה מכניס את שם השם, ואתה מזכה את אבא שלך שנפטר, מסייעים בעדך הנפטרים שלך שיכבדו אותך הילדים שלך. נכון. והאישה שלך תכבד אותך. נכון. ואם היא לא כיבדה, נושאים לך דווקא. למה? כי זה החינוך שלך. כי היום באת ללמוד פה משהו, נכון? כן. עכשיו אני רוצה לראות שאתה יודע אותו. ולא תדע, עכשיו תקח בחשבון, שלך השיעור הזה, שאני ידעתי אותך. יהיה לך הרבה ניסיונות כאלה, עוד יותר קשים. מתי זה יתבטל? תודה רבה, אני חלש. חלש, הבנתי, אין לי, מי יש לי תעסק? עם הנחש אני לא יכול, עם בורא עולם לא יכול, ועם האישה הכי עם סוכר להתעסק. אתה לא יכול בכלל עם אישה להתעסק. אי אפשר, אחי. אתה רק יכול לקחת הלב. אבל ברגע שעמדת במבחן, הצלחת בו. זה מבחן ארוך, הצלחת בו, אתה בונה את עולמך. אתה מעצב את הילדים שלך. אתה מעצב את האישיות שלך. אתה נהיה פחות מררן, פחות מרדן, פחות כוחני בבית. הקירות לא סופגים צעקות. מי יעיד על אדם ביום מותו קירות ביתו? אם אתה הצלחת, אם עכשיו אני אומר לך שיש מכונה, שיצרו מכונה, שאני זרוק בקש, חציר. מלמטה אני פותח ברז יוצא חלב, מה תגיד? אה? שתבח שמו. שתבח שמו, זה פלא פלאים מכונה כזאת, לא? מחלט. נכון? הקדוש ברוך הוא יצר את הפרה, היא אוכלת את הקש, יצא ממנה חלב. יפה, נכון. אבל אני אומר דבר כזה, זה הקדוש ברוך הוא יצר.
אתה יכול ליצור משהו יותר חכם ממנו. אתה יכול להכניס את כל היצרים לתוך מכונה ולהוציא לבורא עולם משהו זך. זכו שכינה של רבנים. אתה מוציא את שם השם. אתה מוציא את הג'יפה, מהלימון יוצא לימונדה. אתה הופך את הטומאה לקדושה. וזה הגדולה. לקחת, לבאר את החושך ולהוציא ממנו את האור ולהגיד לו, בורא עולם, אני ואתה שותפים על, על החבילה הזאת, אני לא רוצה את החבילה הזאת. אני הולך איתך, אני מאמר על מה שאמרת, טוב לי, טוב לי, תורתך מאלפי זהב הכסף. מה אתה דואג מהבית משפט שלך, מה הכנסות, עלו ירדו. טוב לי, תורתך מאלפי זהב הכסף. כל מה שאני עכשיו מוציא לך מהפה, זה לא שלי, זה שלו. זה מיליונים. אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. אדם לא לוקח לו לקבר את המרצדס, ולא את הצ'ק של ה-20 אלף שקל. זה רק נייר. אם יש לך, תקבל אותך עם שקל וחצי, וזה אהבה אמיתית, אהבה שלא תלויה בדבר, סופה להתקיים. אבל מה קורה לאהבה שתלויה בדבר? בטלה אהבה, בטלה דבר. לא תקבל לא את זה ולא אותה ולא את זה. והילדים שלך עכשיו יתשלם מזונות, ויקחו את הבעל, ויוצא על הפרוט. נכון? אתה רואה את זה כל יום? לא. הסיפורים שבאתם שם. מסקנה, בסיכום, אם אישה תדאג, שבא לה נכנס הביתה, היא לא כבר עייפה חצי גמורה, אלא תיתן את כל הבוסט שהוא נכנס, לפחות ברגעים שהוא נכנס. תגיש לו אוכל, בא לי, התגעגעתי איך היה מהם. אני אוהבת אותך. מילי, מעשים. הבא להתבייש, להתנהג שלא בצורה. הרי התפקיד של הבא, לתת לה את הכל, הכל בשבילה. אתה מבין? יש שלום בית. ילדים רואים את ההורים מתנהגים ככה, איזה כיף להם, הם שמחים בלב. נכון. יש שמחה בבית? אני רואה את זה שאני מחבק את אשתי לפעמים. בטח הם שמחים, מבושן, צוחקים. ככה הם מסתכלים? כן, שמחים. הנה, מה הם אומרים? איזה כיף לנו, אבא לא צועק עלים, אבא בשלום עם אמא. נכון. אבל כשאתה צועק, אתה מכניס להם שדים. נכון. להם, נוצרים שדים, נוצר פחד בבית. זה גודל, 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 יסה גדול. אתה אומר, די... אין לי אנרגיה, איך אמרת? אין לי אנרגיה היום. אין לי אנרגיה להתאמן, אין לי אנרגיה, אני עצוב, אני דיכאוני. מה קורה שיש דיכאון? אין שמחה. אין שמחה? הקדוש ברוך הוא לא חי במקום שאין שמחה. נכון. אין שמחה, אין רוח הקודש. ואנחנו נופלים. למה צעקת עליי? ולמה אמרת לי? אז אתה מחזיר. האמת שלפעמים צריך לתת קונטרה, גם לאישה. יש את הדינים. אתה לא יכול להיות, עכשיו יש לך אישה רעה, כל יום תכנס בך ותגיד, אני קדוש, אני קדוש, אני פרוש, זה לא יעבוד. הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו גם שצריך לדעת להיות אסרטיבי. לדעת לשים את הדברים במקום, אבל מה? אל תרד נמוך. אתה מבין? בורא עולם ידע כבר אם אתה כפוי טובה. אבל אם אתה סתם עכשיו, אשתך שעושה לך, ואתה יודע שהיא רוצה תשומת לב, היא רוצה מילה טובה, ואתה לא אומר לה, אני אוהב אותך. אתה אדם קר. אתה רמאי, נוכל. התחתנת עם אישה רוצה אהבה, אתה לא נותן לה אהבה. טוב, תעשה כאילו, גם משהו. שמח אותה. אם אתה אוטיסט, לפחות תן לה להרגיש טוב. אתה מבין? כן. לקחת הבת של מלך, עשית אותה הכי פשוטה שבעולם. עכשיו יבוא הקדוש ברוך הוא יגיד לך, בוא תראה, אני מביא לך מישהו מהחזבאללה, מתנהג לאשתו יותר טוב. מה תגיד על זה? תתבייש. קנה לה 30 גמלים, אתה קנית לה גמלים? גמל, כן. אפילו גמל לא קנית לה, אתה מבין? טוקי לא קנית לה. אתה יודע מה קנה לטוקי מדבר יהיה יותר טוב. לא? בוודאי. אז אנחנו הולכים לעשות משימה קשה. שהשם קודם כל יחזק אותנו שלא נעשה את הקלות. בחוץ יש לנו הרבה חברים כאלה שאויבים. אנחנו צריכים לשמר מכל משמר, להגיד לו, אבא, היום אני יוצא, תנסה מיד על המזודה, אני יוצא היום הבית, שמור עליי. שאני לא אכתה, שאני לא אמד, שאני לא פה, שאני לא אקרא של זה. תודה על כל מה שנתת לי, סל הדרך. כל התקולות שיבואו, אם תגיד זה לא אני, זה בעל דבר. היא צעקה, זה בעל דבר, היא צעקה, זה בעל דבר. אם תתחיל להתאמן בזה, ואני אתאמן בזה, ואתה תאמן בזה, והכלל יתאמנו בזה, אז יש בית שבורא עולם רצה, אז לאט, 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 התאומה תסתלק. אין לה מקום. זה כאילו שוחטים אותה, לתאומה הזאת. יש? יש. אז לסיכום, חוכמת נשים בתא בתא, אישה צריכה לדעת שאנחנו מדברים עכשיו לאישה, איך להניג את הילדים,
איך להסביר להם, כי הבעל אין לו זמן, אין לו סבלנות. אין סבלנות, לא שאין זמן, אני לא אומר... לא, אין סבלנות, בסדר, אבל אם הוא יקבל את האהבה ואת הרוח ואת הקוסטה, אפילו קוסטה, לא צריך עכשיו מנגלי, תפתחי לי, לא צריך. אבל אתה יודע מה, שאתה מביא קוסטה בגישה נעימה, כך נשמה, זה שווה את המנגל שאתה, אין לי זמן, אלא אני עושה את זה ואני עולה לישון. נראה, רק הגעתי, שבי, רגע, שתי דקות. נכון. מבין? אז הילדים יוצאים בתרבות טובה, וזה חוכמת נשים בביתה. והשכר של האישה הגדול, כתוב, בזכות נשים צדקניות נגלו עם ישראל במצרים, ועתידים לגל בזכות הנשים. אישה עכשיו, הנשים שלכם שאתם אולי לא חשבתם על זה, שאמרה לכם, יאללה קובי, לך לשעתיים בשעה כזאת, במקום שתהייתי, לך ליאללה תורה, לך לזה. אתה יודע איפה אתה נמצא? אתה נמצא בביצה, בחושך. אין אור, מוחלט. עזוב את המנורה הזאת, אין אור. אנחנו כולנו בחושך מוחלט. זה 100% בלבולי מוח כל היום. אתה לא עם אשתך ועם הילדים. אתה מבין? כן. אתה לא משרת את הבית. אתה אורח, אפילו לא, גם לא אורח. אתה אורח מכבד, בא, אולי מביא מתנה, שלום, יש לו רוגע 10, 20, 30, שעתיים, יושב איתך, אתה יושב איתי פה ברוגע, נכון? בבית אתה לא כך. נכון. אתה מבין? אז אתה גם לא אורח. כן, עם מתי? בשעה 10, שאתה מול הגלית. עזוב, עזוב. כל עוד, אתה לא הבנת שכל צעד, לך תסדר לי את האסלה, את השירותים, את הג'ורה. לא הבנת שזה בשביל בורא עולם? אתה משרת בקודש. הבית זה בית המקדש. האישה עובדת בקודש, אתה עובד בקודש. עשית את רצונה, עשית את רצון בורא עולם. יפה. אכלת, נתת לקיבה שלך לאכול, עשית את רצון בורא עולם. אתה מבין? כן. חטאת, החטאת את בורא עולם. כן. לכן, צריך להיות זהירים, לנקות את הלב, קודם כל, את המחשבה, ולהגיד לו, אבא, תראה לי את הדרך. יש אחד, אשתו, היום יצא לי לדבר עם מישהי. אמרת לי, למה הוא לא בא לשיעור? עזוב, עזוב, אני לא רוצה שיבוא לשיעור. אתה יודע למה? כי אני לא רוצה שישגעו אותו עם השבת וזה. אמרתי, נשמה, אני לא כופה על אנשים את השבת. אנחנו פה, שאנחנו נהיה בני אדם טובים יותר. נדע לתת הנהגה טובה לאישה, לילדים, מכבד. זה נשמע טוב. אמרתי, יש לי שאלה, אבל בוא, תעצרי. אם בעליך עכשיו אני מכבד אותה ונותן לך וכל זה, ופה, ושם, בשבת, בעונג, בשמחה, והיה שינוי בכל התפנית בעלילה. היית מקבלת את השבת? אמרתי, במצב הזה כן. אז אני רק מראה לך, אחי יצירה מכניס לאנשים דמיונות. אני עד ששמרתי שבת, היה לי דמיונות מפה להודעה חדשה. אבל כששמרתי את השבת, תקח את מזוודה, תגיד לי, קח מיליון דולר עכשיו. לך תסע, לך תיבל, אני לא רוצה. תן לי את היום הזה לנוח, לישון, לאכול, להיות ברוגע, לא טלפונים ולא כלום, בשבילי. עכשיו, כל שכן, להכניס את בורא עולם אני לא אעשה, כי אני כבר יודע מה, איפה, באיזה צדדים הוא עמד לצידי. אני ראיתי. אם אנשים ידעו מה אני ראיתי, חלק מזה אני אראה לכם, אני מבקש מרתיש לזה, מה צילמנו שאבא שלי היה בבית חולים, אתה תראה מלאכים עם דמות, עם פנים, הכל עומדים לי עליו. אז תגיד לי אתה, זה זכות לראות את הדברים האלה. אז אתה מבין שבעולם הזה אנחנו בעולם דמיונות. זה אטומים שנעים במהירות, אם האטום קצת מעיט את המהירות שלו, פתאום תורה משהו אחר. יכול להיות שפה אתה לא רואה בן אדם, זה מלאך עליון. יכול להיות שפה לידינו עומדים ואתה לא רואה אותם בכלל. העין פוגעת בקר... איך? תשים לב, יש סרטונים, כנס ביוטיוב. פתאום הזקה עובדת, הדלת לא נפתחה, לא קרה כלום. אתה מסתכל במצלמה, אתה רואה בן אדם מטייל, רוח מטיילת בבית. בכנסת, תרשום, רוח רפאים במשכן הכנסת, ביוטיוב. תראה, הזקה הופלה, ורוח נכנסת למשכן של הכנסת עם כל המאבטחים. אז איך זה יכול להיות? אז מה זה המאבטחים האלה? חרת. איך אתה יוצא למלחמה, אומרים אנשים שהיה מלחמת יום כיפור בסיני, ראו גדודים של אנשים עם לבושי לבן, הם רעדו. הקדוש ברוך הוא אומר לך, עכשיו שם לך תמונה מחה אליהם, מציף לך מהלכים, אומר לך, אתה רואה מציאות אחרת, הוא רואה מציאות אחרת, אתה רואה מציאות אחרת, אני רואה מציאות אחרת. אבל אתם הבוטחים בשם, חיים כולכם היום. טוב. רוצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך ארבע להם תורה ומצוות, שנאמר, נאי חפץ למה צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. עשה ברכת המזון? עשה ברכת המזון. טוב חברים יקרים, אני מקווה שהצלחתי להעביר את המסר, את האור האלוקי, שאומרים, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. אנחנו כולנו בחושך, אבל על ידי מחשבה טובה, הרגשה טובה, דיבור טוב,
אנחנו נברא מציאות טובה יותר. אם יש לכם משהו שאתם רוצים לשאול, לכתוב, לתקשר, דרך, אתם יכולים בערוץ למטה, פה למטה ביוטיוב, או בפנים יש טלפונים, מוזמנים להתקשר, לשאול, כל עזרה, נשמח לעזור, מה שאפשר לעזור, אני רק בן אדם אחד, אבל לרשותכם תמיד. והמסר שלי הוא, גם תעבדו את הגוף, וגם תעבדו את הנפש, וגם במיוחד את בורא עולם שנתן לנו את כל הטוב שבעולם, כי גוף בריא בנפש בריאה, ולא לאבד את האיזון. האיזון, קו האמצע, קו של יעקב אבינו, זה קו התפארת, ישר כוח, ואנחנו פה לרשותכם. אמן. כן, אני רוצה.